שהגיע הזמן שכל אחד לוקח אחריות על החיים שלו ובונה את החיים שלו על פי תורה, על פי מצוות, על פי דברים ריאליים, נורמליים. חלק פשוטה, בוודאי ובוודאי שלא ראוי בשום צורה, בשום פנים, שמישהו יבנה את האמונה שלו, יבנה את עבודת השם שלו, יבנה את החיים שלו על פי איזשהו בן אדם בעולם, ולא משנה מי הוא יהיה. שום אדמו"ר ושום רב ורבי ורבי וכל מיני מילים של רבבות, מייסס, גישפטר, כל מיני דברים, אין להבין, אין דבר כזה בתורה הקדושה שלנו, אין דבר כזה, אין דבר כזה, כולל אפילו על משה רבנו זה בנו, גם עליו התורה באה בביקורת. ולהבין, כמו שחז"ל אומרים, נדבר על זה כבר לצערנו, מדי כמה זמן צריך לחזור על הדברים האלה. אז לא נזכרנו את הגמרא הזאת, רבא רמי, כמו המתענים, כתיב יערוף כמתה מקחי, כתיב תיזה כתל עם בתי, אם תלמיד חכם הגונו כתל, אז כתל, אז תעשה אותו כמו תל, ואם לאו עורפהו, מילה מספיק חריפה, לערוף אותו, תלמיד חכם לא הגון, תערוף אותו, ככה חז"ל אומרים. עכשיו, אני לא אומר שום דבר לא הלכה למעשה, שלא יאשים אותי אחר כך. אין לו דין רוי דף, אני ישר לוקח את כל המילים, אבל אני רק מצטט. אמר רבי מאיר לרב זעירא, ליתי מר ליתני, בוא נלמד, תקראי משום, אמר לי, חלש לי בית ולא יכיל לה, אין לי כוח עכשיו לאיזו סוגיה, מסרת סוכה, כבר מסוגרת. אמר, למה אמר מידה דאגת, בוא תגיד משהו במדרש, כאילו זה יותר קל, אבל ככה מבין, כנראה לרב זעירא, יותר קל לדבר במדרש. אמר לי, אחי אמר רבי יוחנן, מה היא תכתיב כי אדם עץ השדה? כי אדם עץ השדה? מה, אנחנו עצים? עשויים בעץ, אין לנו רגשות, מה, אנחנו עץ? אלא, משום תכתיב, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. וכתיב, אותו תשחית וחרת. יש לנו כתוב על אותו תאכל ולא תכרות, כתוב אותו תשחית וחרת, הכיצד? אם תלמיד חכם הגונו, ממנו תאכל, ואותו לא תכרות. ואם לאו, אותו תשחית וחרת. שוב, מילים מספיק חריפות. אז הכי מדהים פה, שחז"ל בגמרא אומרים שיש דבר כזה, תלמיד חכם לא הגון. יש דבר כזה בעולם. תלמיד חכם לא הגון. שאומרים את המילים הכי חריפות, אותו תשחית. ואין, חז"ל אמרו את זה. זה רב זעירא, זה רבי יוחנן. אמרו שיש דבר כזה, למי הם התכוונו? כשרבי יוחנן אמר תלמיד חכם, הרי בואו נכיר, נגיד דבר פשוט, מה היינו אומרים ככה? רבי יוחנן אומר למישהו, תשמע, הוא תלמיד חוכם. על מישהו מאיתנו רבי יוחנן אומר, הוא תלמיד חכם? ודאי לא. רבי יוחנן אומר למישהו, הוא תלמיד חכם, זה משהו, רבי יוחנן אומר יוחנן, מישהו כזה, רבי יוחנן אומר לו תלמיד חוכם. רבי יוחנן אומר שאותו תלמיד חכם שרבי יוחנן אומר על התלמיד חכם. לא אנחנו, שיש לו כובע, זה ג'לביה, אז אנחנו כבר אומרים תלמיד חכם. אלא שרבי יוחנן אומר הוא תלמיד חכם. על האדם הזה שרבי יוחנן קורא לו תלמיד חכם, כתוב שיש דבר כזה שהוא לא הגון, ועליו כתוב אותו תשחית וחרת. המחיר הרבה מרן הכתיב לקראת סמי עתיו, כתיב, ואי כל צמא לכל המים. אם תלמיד חכם הגון הוא נקרא צמא, תהיו מים. ואם לאו, ואי כל צמא לכל המים. אם תלמיד הגון הוא, יפוצו מים יותר החוצה. ואם לאו, יהיו לך לבדיך. תשמעו את זה אצלך, אל תדבר עם אף אחד שום מילה. זה תעמיד דף זין. במסכת חגיגה, אמר רבי יוחנן ברוך הוא, אמר רבי יוחנן, מה ירדיק לשפתי קודש מרודה, ותורה יבקשו יפיעו. מלאך השם צבאות, ואם דומה הרב למלאך השם צבאות, יבקשו תורה, עכשיו מדובר על רבך. רבי מאיר, מה אחר, עכשיו מדובר על רבו. אם דומה הרב למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיהו. ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיהו. כלומר, אומרים לנו חז"ל, תבדקו את הרבנים שלכם, אם הם הגונים או לא, אם הוא מלאך השם צבאות או לא, תבדקו. ככה אומרים לנו, תבדקו. שתהיה לכם ביקורת. תהיה ביקורת אמיתית, טובה, שבאה ממקום טוב, למקום טוב. תבדקו ותראו, הגון או לא הגון. זו אמיתית.
זה מדרוש איתנו גם כן להיות הגונים. להיות הגונים גם בביקורת וגם בצורת הבדיקה. תהיו הגונים ולבוא בשאלות. זה מאוד מאוד חשוב. כי מדי פעם, כתוב שהוא מסדר פה איזה דברים כאלה, דברים שנראים משנימיים, דברים שעזרים, שאי אפשר לדמיין איך הם יכולים לקרות בכלל. שמפילות של אנשי תורה, שדברים שאי אפשר בכלל לתאר לענות אותם על דל מחשבותינו, ודאי גם על שפתותינו. דברים באמת קשים ביותר. והם אומרים לנו את הנקודה הזאת. קודם כל, לא לבנות את העולם הרוחני שלנו על אדם יהיה באשר הוא. שכל אחד יש לו קשר ישיר עם ריבונו של עולם. ואת הקשר, ויש קשר, יש מושג של רבי תלמיד, יש מושג, המושגים לקיימים, הם צריכים להיות בצורה נורמלית, ריאלית, סבירה, כשאתה מתייעץ, גם כשאמרו לך משהו, תבדוק אותו, תבדוק מה שאומרו לך, נשמע הגיוני, לא נשמע הגיוני, אומרים לך משהו שלא נשמע הגיוני, תשאל, תגיד, רב, זה לא נראה לי הגיוני. ביקורת גם על הדברים, ובמיוחד במיוחד לא לפנות את העולם הרוחני שלך על פי איזשהו אדם בעולם. שהעולם לא יבנה, ונפסיק עם הסקידה ועם אישיות ויושר יהיו. גם הגדולים שם הגדולים, אתם דרך הגדולים, וגם כל מיני מופתים ומייסס, כל דבר יגידו, תפסיקו עם השטויות האלה, עם ההתלהבות מהשטויות האלה, אני לא אומר שהם לא קיימים. אין דווקא בטבע שלי, מהתקועים האלה שכן, יש מאירי שם המתושים, מה דקפית קפת עליהם, מה דלוקפית לא קפת עליהם, כתוב זוגי. אז המאירי שואל, ככה זכו לי בהרבה שנים, למה חז"ל לא אומרים שאדם לא יקפיד? למה חז"ל אומרים שאל תקפיד? זה החידוש שלי. אם עוד מי שלא מקפיד לא מקפידים עליו, אז שחז"ל ידריכו את האנשים, אל תקפיד. למה אומרים חז"ל, מה דקפית קפת עליהם, מה דלוקפית לא קפת עליהם? ואמירי הוא היה כזה רציונליסט, אני היה כתלמיד של הרמב״ם, כזה רציונליסט. הוא לא ידע שיש אנשים כמוני שהם קפדים, לעזור, אבל אכפת להם הדברים האלה, והם כן מקפידים. וכן אכפת להם הדברים, ואני אומר לכם כאחד שקפדים על הדברים האלה, ומאמין שיש דברים כאלה, אבל זה שטויות והבלים, זה לא שלא נכון. לא שהוא לא רואה, יש דברים שמספרים לא נכונים, הם נכונים. כל מה שמספרים, לא כל, לא כל, לא כל, לא מגזים. אבל הרבה מהדברים שמספרים, הם באמת קורים, אז מה? אז מה? זה יש לו טכניקה, זה עושה מועפס, אז מה? אין נופת, הדבר היחידי בעולם, מציע לכם, ככה אני מרגיש בעצמי, אני מציע לכם גם להיות כאלה. הדבר היחידי בעולם, שאני באופן אישי, ישוע בעצם, מעריך, אומר שווה משהו, זה עבודה על המידות. אם אדם מצליח לשנות מידה בעצמו, להיות מגאוותן, להיות ענב, מאדם כעסן, להיות אדם רגוע, מלהיות עין רעה וביקורתית וזה להיות בעין טובה, אין משהו יותר מזה בעולם. הדבר היחידי שראוי להערכה. זה שאדם יש מוכשר, אחד מוכשר לקלוע לסלים, ואחד מוכשר להגיד שיעורים, אחד מוכשר להגיד את זה, אחד מוכשר את זה, כל אחד מוכשר להגיד את זה. זה כישרון, כישרון. גם אדם עבד עליו, בסדר עבד. זה שום דבר לא. הדבר היחידי, היצירה הגדולה ביותר שקיים בעולם, זה עבודה על המידות, עבודה על האישיות. הדבר היחידי שיש מקום להעריך אותו. ואת זה, את זה מה שאנחנו צריכים לבחון, אם זה קיים או לא קיים. אם זה לא קיים, אני אומר, אני יודעתי, אל תבקשו תורה מפיו. ואם קיים, אז כן. עכשיו, לא נבקש תורה, כמובן לפחות לא לקלוט את עולמנו הרוחני בשום דבר כזה. גם אם זה נכון, אז מה אם זה נכון? אז מה אני יכול להגיד לך עכשיו, מה לעשות ומה אתה שווה ואיך לקרוא לך בשם וכל מיני דברים? אז מה? אז מה, מי צריך את זה בכלל? מי צריך את הדברים האלה? שאני פעם שמעתי מישהו פעם שהיה צריך נזקק לכל מיני דברים כאלה ללכת גדולים, לסיפור, ומישהו פעם אמר לו, היה את זה מישהו, ומישהו אמר, דע לך, שכשהולכים למישהו בעל כוחות שרואה ואומר ושומע ויודע, יש לזה מחיר. בכל יש משהו יגיד לך, תתקיים, אתה תשלם על זה במקום אחר. אין ארוחות חינם בעולם הזה. הכתוב בראה את העולם, הכל לעבודה, אדם לעמל יולד, לעמל של תורה, לעמל... וכל דבר בעמל, יש לך שאלה, תעמול עליה, תבחן, תבדק, תתלבט. מה תלך למי שיגיד לך, תקנה פז'ו 502? זה בית ברחוב הזה וזה. איפה שמענו דבר כזה? איפה מעולם לא היה דבר כזה? מי צריך את זה? למה אתה צריך את זה? אתה לא יכול להחליט? קבל החלטה, מה קרה?
ולהיות אנשים ש, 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 שיודעים מה רוצים, שהתייעץ, שנשמוע. אז מה זה? זו נקודה מאוד חשובה. ואז זה קודם כל יחסוך נפילות, ועכשיו גם יחסוך מהאנשים הגדולים את הנפילות. כי לפעמים הנפילות שלהם באות מרוב זה ש, שאנשים באים ומתייעצים וכו', וזה מעלה אותם, אז זה עצמו נותן תחושה של גאווה, ו, וזה עצמו יכול להפיל את האדם. אז נחסוך להם את הדברים האלה, וקצת פחות, קצת פחות להיות סמוכים בעולם הרוחני שלנו על הדברים האלה. נקודה מאוד מרכזית, חשוב לקחת אחריות על החיים, אין ברירה, צריכים ללמוד, עשה לך רב, פשוט אתה פשוט, אני יודעתי. כתוב לך לך, כתוב לך לך חזר לך לך לעצמך. עשה לך רב, עשה מעצמך רב. זה מה שבצרד השם כל אחד, לימדו תורה, חזק, תרגישו ביטחון בתורה, ועשה לעצמך רב. והרב ילחשו לעצמך רב, ואז יבואו אליך אנשים. ואז בכל תוכל להחליט מה אתה עושה. תורה גם לייעץ לאנשים ברמה שאפשר לעשות אותה. בעזרת השם שרק נתבשר בשורות טובות אצלנו הקדוש ברוך הוא וכל מיני מרים בישים למיניהם לאורך ימים שנים טובות בבריאות ושמחה.